שלום לכם, כאן עידן רייכל ממני וכל החברים בפרויקט, מאחל לכם מכאן, מקלאב הוטל, ספורטיאדה מוצלחת. העיקר ההשתתפות, ההתמדה, תנו בראש. כולם ידיים באוויר. זה בשבילכם, אבל תשאירו רק אתם עכשיו. 70 שנה במכונת, אני נוסע. איזה כיף לחזור לספורטיאדה אחרי 3 שנים. לבוא לקלאב הוטל, שבאמת זה הפך להיות הבית השני שלנו פה בשנתיים שלוש האחרונות עם הבמה המופלאה הזו שהקמנו פה. אלו שמלווים את העברים כל השנה, אתם מדהימים. שבת אחים פשוט ענת, אני פעם ראשונה פה ואני בטוח שאני כל שנה אשמח להגיד. ספורטיאדה מאוד מאוד מוצלחת, קלאב הוטל אתם אלופים, המלון מדהים, נור וכל הצוות, אין עליכם בעולם. תודה רבה, נתראה שנה הבאה.